זו תמונה נהדרת כאן באצטדיון בלומפילד, המחזור ה-22 מיד ינהל עם השריקה של אלון יפת שיוציא בעצם את המשחק האחרון במחזור הזה לדרך. רד רוטשט מסתנן עכשיו, חייב למסור ימינה לאל קיים, זאת התקפה מסוכנת, אבד בצד שמאל די חופשי, הנה המסירה והנה 1-0, לא, יש נבדל, יש נבדל של מנגה, אבל מהלך נהדר, פשוט נהדר, אני רוצה לראות. נראה מה הולך להיות פה. הנה אבד, כעת מניף יד, הכדור הולך לעברו, אבל הוא לא מצליח להשתלט. הנה וובה בראון שמפציץ, וגם מפקיע! 1-0 לקריית שמונה, את זה לא ייקחו להם, שער גדול של וובה בראון. מכבי תל אביב בהלם, קריית שמונה עולה ראשונה על הלוח, ובצדק. תשמע, ברק לוי קיבל הודעה שהוא משחק מלי 10 דקות לפני שהמשחק הזה התחיל, יכול להיות שהוא עוד לא ייקל את זה, כי גם הנגיחה של מנגה וגם הביתה הזאת, שניהם היו ברשת ושניהם כדורים ששוער צריך לקחת. גם בגול שנפסל הוא מגיב מאוחר מדי, גם בביתה הזאת הוא מגיב מאוחר מדי, סופק שער מביתה משהו כמו 25 מטר לפחות. לפחות. שער ראשון של וובה בראון בעונה הזאת. איזה עיתוי מושלם לקשר האחורי הזה. הנה רוטשט. הכדור שלו הולך שמאלה לאבד. אין נבדל. אבד יחפש את השער. יחפש וגם כמעט מוצא. עוד מהלך טוב של הבחורים של בחר. לא מדייק. אין הרוש מתנפל. בלי עבירה. יכול ללכת לשער, זה מה שהוא עושה. האיום המשמעותי הראשון על השער של קריית שמונה מגיע מהשמאלית הכמעט קטלנית של עומרי בן ארוף. מהרביעייה שיש למכבי בחלק הזה. מיכה, בן בסט, בן בסט! כמעט משווה ל1-1. חיימוב אומר, לא נגעתי בכדור, למה יפת מסמן על דגל הקרן? בוא נראה דור מיכה. האם מכבי תל אביב מתקרבת לשוויון? שוב בן בסט לידיים של חיימוב. הדקה האחרונה במחצית הזו, עדיין מיכה, אף אחד לא יוצא אליו, אז הוא הולך קדימה, הנה המסירה, והנה בן בסט, קצת בורח מהמסלול, זהבי עם הראש, וזה הולך החוצה, דור מיכה עם הבומבה הזאת מהאוויר. עוד שחקן של קריית שמונה שרוע על הדשא, הפעם מכבי לא עוצרת. אני יכול גם להבין אותם, ושיר צדק כמעט ממשיך ביכולת הכיבוש שלו עם עוד שער עצמי. עכשיו הכעס של שחקני קריית שמונה על יפת שלא עצר את המשחק. יפת לא אמור לעצור את המשחק. או שאולי לא שרק לעבירה שם על עבד. מיכה, רדי, בן בסט מנסה להשתלט, ייני לידיים של חיימוב, לא ברגל החזקה, אבל ביתה טובה. סוף סוף איום על השער. הוא חיפש את הפינה כמובן. הפיתויים הם גדולים. בוא נראה אם מכבי מצליחה להשוות. בוא נראה את גיבור במהלך גדול שלו, אבל בסוף אין שער. אין שער, אבל אתה יודע מה? אני לא בטוח שרן זהבי לא הפריע לו הפעם. גיבור עושה פה פעולה גדולה. זהבי חשב שהוא עוזב את הכדור כדי שהוא יבד. מיכה. הנה הגבעה, והנה ברק פדש עושה את זה! 1-1! מכבי תל אביב מסרבת להפסיד! ברק פדש כובש מול הקבוצה שממנה הוא הגיע לקריית שלום. תשמע, מכבי תל אביב מסרבת להפסיד, ולמכבי תל אביב לא מגיע להפסיד את המשחק הזה. בסופו של דבר, שליטה מוחלטת של מכבי. אמנם לא הרבה מצבים במחצית השנייה, אבל היא הקבוצה שהייתה טובה יותר, היא הקבוצה שעשתה הכל בשביל להשוות, והיא הקבוצה שבסוף גם מוצאת את הדרך לרשת. כדור מצוין של דור מיכה. מלך הבישולים בליגה. כניסה אמיצה של ברק בדש לתוך הראש של שחקן הגנה שעומד שם. גם בדש היה עצבני, לפחות 5 ככה דקות הוא היה כאן בחוץ בגלל הדימום הזה מאף אחרי השער שלו, ופאקו ממש בלחץ ברגעים האחרונים, מבקש מהשחקנים שלו לעשות הרבה לחץ. אפשר להבין אותו. אופיר מזרחי, אבו חצר הנופל, בלי סיבה מיוחדת, אני לא חושב. אני לא יודע, אני לא יודע. אבו חצר, מוטי, יש פה עבירה, יש פה. אתה צודק,
תפס אותה חולצה. זה היה צריך להיות פנדל. אתה צודק. אני ראיתי בעבר. מי לקח פעמיים? בלי ההילוך החוזר ראיתי שהחולצה מתרוממת. הזווית הזאת, לא, אנחנו לא רואים את זה כי זה עם הגב, אבל כשאתה רואה את המצלמה עם הפנים, אז אתה רואה שאבו חצרה נתפס בחולצה. הנה, זו הזווית. שימו לב, שימו לב. טיבי מושך בחולצה. מושך בחולצה של אבו חצרה. זה כדור עונשין מ-11 מטר לזכות קריית שמונה, ומסתיים לו המשחק בשוויון אחד. מכבי תל אביב ניצלת מהפסד. יפת עוזר לה גם להינצל מההפסד הזה. תשמע, קודם כל, תוצאה מוצדקת.